עם העניין הראשון, אלוף במילואים אורי שגיא הודיע שהתמודד על מקום ברשימת העבודה לכנסת. אחר כך צצה מישהי שטוענת שהוא פגע בה מינית לפני 39 שנים. שגיא החליט לעזוב את המרוץ, ואתמול יצא נגד יושבת ראש המפלגה, מפלגת העבודה, שלי יחימוביץ', בטענה שהיא עושה הון פוליטי מהסיפור שלו. אנחנו נתחיל איתך, מיכל רוזין, שלום לך. שלום רב, בוקר טוב. בוקר טוב, מנהלת מרכזי הסיוע לנשים נפגעות תקיפה מינית, ומאתמול גם צריך להגיד מקום רביעי ברשימת מרץ לכנסת. זו הזדמנות טובה לברך אותך. תודה רבה. נדמה לי שאין מחלוקת שאם האיש עשה את מה שמייחסים לו, אין לו מקום בכנסת, אבל מאיפה אנחנו יודעים שזה מה שהוא אכן עשה? תראה, אני לא מכירה את פרטי הפרשה, ולכן אני לא יכולה לדעת באמת האם כן או האם לא. אני מניחה וסומכת על חברת הכנסת שלי יחימוביץ', שהיא לא הייתה נוהגת כפי שנהגה, לא לחשבה שהנושא בהחלט ראוי לתוצאה כפי שהיא החליטה. אני חושבת שזה מעיד אבל על משהו הרבה הרבה יותר חשוב מכך. אני חושבת שזה מעיד על המשמעות הרבה שקיימת היום בחברה הישראלית, בציבוריות הישראלית, לנושא של פגיעה בנשים בכלל ופגיעה מינית בפרט. אני חושבת שלפני 10, 15, 20 שנה ויותר, הנושא הזה לא היה קיים, ואנחנו מכירים הרבה מאוד פוליטיקאים שהרשו לעצמם דברים שהיום הם לא ירשו לעצמם. אני חושבת שמאז חשיפת פרשת איציק מרדכי, כמובן אחרי הרשעת הנשיא לשעבר משה קצב, סיפור המון, בהחלט יש הבנה בציבור הישראלי בכלל ובקרב הפוליטיקאים בפרט שצריכה להיות אפס סובלנות כלפי אלימות מינית. על זה אני חושב שאין ויכוח, אבל את יודעת מה, אני אתחבר בדיוק לנקודה הזאת שלך. הזכרת את התיק של משה קצב, ואני אחבר את הסיפור הזה לסיפור של שלי יחימוביץ', שאני רוצה להזכיר לך שכשהתחילה הפרשה הזו נפגשה עם אותה מתלוננת ראשונה, א', של בית הנשיא, יצאה אחרי פגישה של כמה שעות איתה והודיעה, הנשיא משה קצב אנס אותה, ואחר כך ראינו שאפילו לכתב האישום היא לא הגיעה, הבחורה הזאת, לא אונס ולא שום דבר, אפילו כעדת שיטה היועץ המשפטי לממשלה לא חשב שכדאי להביא אותה לבית המשפט. השאלה אם פגישה של לא בגלל שהוא חשב שלא קרה אונס או לא קרה שום דבר, הוא מצא הרבה מאוד בעיות אמינות בגרסה שלה, אבל לא נפתח את תיק קצב עכשיו. אבל השאלה אם מספיקה פגישה של שלי יחימוביץ' חשובה ככל שתהיה, רצינית ככל שתהיה, והיא ודאי אישה שמחויבת מאוד לעניין הזה, כדי למחוק בן אדם. אני לא חושבת שהיא מחקה בן אדם, אני חושבת שהיא החליטה שהיא לא רוצה בין שורותיה אדם שיש עליו צל כלשהו שקשור לאלימות מינית. אני חושבת שזה היה נכון פוליטית מבחינתה, מכיוון שאישה שכמונו במשך השנים פועלת ונלחמת בנושא של פגיעה מינית. אני חושבת שזכותה להחליט שברשימה שלה לכנסת הוא לא יתמודד. זכותו היה להחליט שלמרות דעתה הוא מתמודד, כלומר הוא יכל היה להתאמת עם הנושא, כמו שעכשיו הוא מנסה, הוא יכל היה להחליט שהוא כן מתמודד. אני לא מכירה את פרטי הפרשה, אני לא יודעת, אני לא הייתי בחדר עם שלי יחימוביץ' כאשר היא פגשה את אותה אישה. אני מניחה שלפי מה שאני שמעתי כמוכם מהפרסומים, היא לא עשתה את זה בקלות דעת. היא עשתה את זה לאחר באמת הקשבה לאותה אישה, ולאחר הרבה מאוד, כמה וכמה ימים שבהם היא התלבטה בעניין והרבה מאוד מחשבות. אני שוב אומרת, אני לא יודעת את פרטי הפרשה הזאת. אני רק אומרת ומדגישה שוב, אנחנו חייבים להיות מאוד חסרי סבלנות כלפי הנושא הזה, גם אם זה קרה לפני 20 שנה, גם לפני 30 שנה, גם לפני 40 שנה. אנחנו לא יכולים להרשות שאנשים שפשעו יכהנו בכנסת. אנחנו רוצים שהכנסת תהיה נקייה מעבריינות, או בוודאי בנושא של פגיעה בנשים. הנושא של פגיעה בנשים הוא כל כך נרחב. רק פורסם שלשום בעיתון ש70% מהנשים חוששות מאוד, החשש העיקרי שלהם בחיים זה מפגיעה מינית. אנחנו רואים שיש כמות אדירה, כפי שהמשטרה פרסמה לפני יומיים, של פגיעות מיניות, חלקם מדווחות, חלקם ממש לא מדווחות, אפילו לא למרכזי הסיוע, של נשים שנפגעו פגיעה מינית,
30% ממי שפונות למרכזי הסיוע נפגעו עד היותן בגיל 12. כלומר, הפגיעה מינית זה חלק כל כך נכבד בחייהן של נשים, שאנחנו חייבים להיות בנושא הזה מאוד חדות. כן, אני רוצה לחזור איתך שוב לנקודה הראשונה ולשאול אם לא מובילה אותך היכולת של אישה, ושוב, אנחנו לא נכנסים למקרה הזה כי לא את ולא אני מכירים את הפרטים שלו ולא יודעים את העובדות לאשורן, אבל השאלה אם לא מובילה אותך היכולת של אישה לומר משהו ובהבל פה לחסל אדם בלי שיש לנו רבע הוכחה שמשהו מזה אכן אירע. אני לא חושבת, אני חושבת שאם אדם הוא נקי ומישהי באה ומעלילה עליו, לא תהיה לו שום בעיה לקום ולהגיד, סליחה, אני לא פשעתי, לא חטאתי, לא עשיתי שום דבר. אני בטוחה בזה, אם מישהו עכשיו יבוא ויגיד לי, את פרצת אליי בלילה, אתמול בלילה הביתה, אני כמובן אגיד, אני לא יודעת על מה אתה מדבר. אבל זו לא השאלה. רוב הנשים לא יוצאות ואומרות הטרידו אותי ופגעו בי. רוב הנשים לא מעזות לדווח. זה הבעיה הייתה דיווח. רוב הנשים בכלל לא מדברות על מה שעבר עליהם. רובן שומרות את הסוד הזה עשרות שנים, כמו במקרה הזה, מהבושה, מתחושות האשמה. איך זה קרה דווקא לי? בטח אני גרמתי לזה, אולי אני הבאתי את זה על עצמי. התחושות הן בדרך כלל הפוכות. לא כל יום אתה שומע פה סיפור של הטרדה מינית, ולעומת זאת הסקרים והעובדות הנתונים מראים על באמת אחוזים כל כך גבוהים. איפה כל הנשים האלה? הנשים האלה שומרות את הסוד אצלהן, הן לא מדברות על זה. היכולת של אישה לבוא למנהיגת מפלגה ולהגיד, הוא פגע בי, הוא עשה לי, היא כל כך קשה. זה לא רק אומץ מאוד גדול, זה גם באמת היכולת להכיל את העניין ולבוא להגיד את זה, להוציא את המילים האלה. אנחנו כל כך מחונכות לשתוק על העניין הזה, יש קשר שתיקה סביב העניין של פגיעה מינית. מה זה אומר אם נפגעת? אולי זה אומר משהו עלייך. והעובדה שהיא יכולה לבוא ולהגיד את זה, אני חושבת שא' זה דרש הרבה מאוד אומץ, ואני מניחה, שוב, אני לא יודעת את הפרטים, ששלי יחימוביץ' התרשמה מהכנות והנכונות של המקרה, אחרת היא לא הייתה פועלת כפי שהיא פעלה. כן, אני אעבור עכשיו לעיתונאי גיל רונן, יושב ראש שדולת המשפחה. מיכל, אם את תהיי מעוניינת לומר עוד דבר מאחרי הדברים שלו, אני אשמח אם תישאר איתנו על הקו. גיל רונן, שלום לך. שלום רב. איך אתה רואה את הסיפור הזה? אני רואה פה צביעות מדהימה והייתי אומר מצחינה ממש של שמאל שמתחזה, של שמאל קיצוני. למה זה קשור לשמאל? תראה, קודם כל מיכל רוזין לא רצה מטעם הליכוד ולא מטעם... בוא נעזוב רגע את מיכל רוזין, בוא נטפל בסיפור של אורי שגיב ושל שלי יחימוביץ'. אבל זו דוגמה מאוד רלוונטית. שלי יחימוביץ', זו דוגמה מאוד רלוונטית, קלמן, כי אם אתה תבקש לראיין אותה על מה שקורה באוניברסיטה העברית, שסטודנטיות לא יכולות ללכת מהמעונות לקמפוס, ומי שמטריד שם על פי כל העדויות זה הערבים של הכפר עיסאוויה, אז אני לא בטוח שהיא בכלל תרצה לעלות לשידור על זה, והיא תגיד לך שזה גזעני ושהיא לא מתעסקת בזה. אז אם מישהו בא וטוען, אני מייצגת את הנשים בישראל בנושא של הטרדות מיניות, יש פה אוכלוסיות שלמות שעוסקות בדבר הזה בצורה הרבה יותר מוקצנת מאשר האוכלוסייה של היהודים, ועושות את זה גם הרבה פעמים מתוך אמירה מובהקת, אנחנו עושים את זה כקטע לאומני. עכשיו בוא נרד... לדפוק את היהודים. אז איפה הם? איפה הם? ואם היא מדברת בשם אנשים, אז היא עושה פה דבר מתונה. אז אמרת את הדבר הזה, היא מאפשרת לפגוע בנשים שבסך הכל באות ללמוד באוניברסיטה. אמרת את הדבר הזה, אנחנו נבקש נחזור אחרי זה למיכל אם תרצה להתייחס לסיפור הזה, ובוא נדבר על... לא, אבל זה מרתיח. בוא נדבר, אז הנה רתחת, ובוא נדבר על הסיפור של אורי שגיא עכשיו. אוקיי, הסיפור של אורי שגיא הוא לא הסיפור של אורי שגיא, זה סיפור של שלי יחימוביץ' ושל דפוס שחוזר על עצמו. אורי שגיא עצמו ממש לא כך מעניין אותי מצידי שלא ירוץ לכנסת. כמו שאתה הזכרת, היא עשתה משהו דומה במקרה קצב, היא עשתה משהו דומה במקרה של הרב לאו, שאם אתה זוכר רצה לרוץ להיות נשיא המדינה. אני זוכר שפתאום ראיתי את פרצופה של יחימוביץ' על העמוד הראשון של אחד העיתונים, בעצם של כל העיתונים, שהיא מזהירה בנוסח המאפיה, בנוסח דון קורליאונה, אנחנו יודעות עליך משהו ועדיף לך שלא תרוץ. זה מה שאני זוכר. והוא אכן ירד מהעניין של לרוץ. אבל יש כאן בחורה שבאה וסיפרה סיפור. שנייה, זה אף פעם משום מה לא קורה נגד אנשי שמאל, חוץ מחיים רמון, שחיים רמון עשה את הטעות שהוא יצא נגד דורית בייניש. גיל, מה אתה טוען? שכל ענייני ההטרדות המיניות בישראל הם סוגיה של ימין ושמאל? השימוש הפוליטי
בנושא המיני הוא לחלוטין עניין של ימין-שמאל, אבל זה לא ימין-שמאל מסורתי שאנחנו מכירים, ופה אנחנו צריכים להתחיל, אנחנו, המחנה השפוי, המחנה הציוני באמת, צריכים להתחיל לחשוב מחוץ לקופסה ולראות מה קורה מסביבנו כבר 50-60 שנה. יש בשמאל מחנה שלם מאוד עוצמתי שהשם הנכון עבורו זה נאו-מרקסיסטי. לא ניכנס פה לכל ההסבר של זה, אבל התנועה הפמיניסטית היא ממש שייכת למחנה הזה, התנועה שאנחנו מכנים פמיניסטית. ושלי יחימוביץ' ונעמי חזן הייתי אומר שהם ראש הפירמידה שם. אז כן, בפירוש זה דבר לחלוטין פוליטי. תשמע, בוא אני אספר לך סיפור. כן. אני ישבתי לפני כמה שנים אצל מישהי שהיא ממלאת מקום ראש עירייה בשפלת החוף. והיא אשת ליכוד, והיא סיפרה לי, והיא חברה טובה של חבר כנסת אחמד טיבי, אוקיי? והיא גם חברה טובה של חברת כנסת מסוים, נקרא לה חברת הכנסת יוספה, אוקיי? שהיא היום דמות בולטת בשמאל, עומדת בראש אחת המפלגות, לא חשוב איזה. היא אומרת לי, תשמע, השניים האלה כל הזמן ביחד, כל הזמן. עכשיו, לכאורה, אומרת מיכל רוזין שאסור לשתוק, אפילו כשיש חשד למשהו לא בסדר. זה משהו לא בסדר, אם היה שם משהו שלא אמור לקרות. אחמד טיבי היה סגן יושב ראש הכנסת, חברת הכנסת יוספה הייתה חברת כנסת מן השורה, אולי יש פה יחסי מרות שהם לא בסדר. אמרתי לה, תשמעי, אני לא מאמין לך שזה באמת יכול להיות מה שאת אומרת. היא אומרת לי, בוא אני אראה לך. היא מרימה את הטלפון, מחייגת, אומרת, אלן אחמד, מה קורה, הכל בסדר, יופי, תביא את יוספה. מביא לה את יוספה על הקו. טוב, גיל, עכשיו לא, למה אני אומר את זה? כי אתה רואה שזה דבר שאפשר להשתמש בו בשביל לחסל אנשים, אם אתה רוצה, די בקלות. ולי זה יותר קשה כי אני גבר, ואני לא עומד בראש איזשהו ארגון שמתיימר לעזור לנשים בצורה אפוליטית, ואני לא מקבל כסף מהקרן החדשה, זה יותר קשה לי. טוב, גיל רונן, אבל ברגע שאתה כשמאל, רק תן לי לגמור את המשפט, ברגע שאתה כשמאל, שלא מזדהה כשמאל, אבל כשמאל מאוד קיצוני, נאו-מרקסיסטי, ברגע שאתה מתלבש על פלח השוק הזה במרכאות, על כל הנושא הזה של מין ויחסי מרות, ואתה יכול להשתמש בזה ככלי בשביל לחסל כל פוליטיקאי שאתה רוצה, מעבר לכל שאר הנזק שהם גורמות עם זה לעצם היחסים בין גברים ונשים, אז אתה יכול פה, אתה משנה את כללי המשחק הפוליטי. גיל רונן, אז אני אודה לך. מיכל, את עוד איתנו? מיכל רוזין עוד איתנו? כן, מיכל? כן, בוודאי. אז אני אבקש ממך מכל, היו פה הרבה חידות שאני עצמי לא הבנתי, אבל בואי, התייחסות רק לדבר אחד שאומר גיל רונן, כשאתן לא רוצות, כי פוליטית זה לא נוח לכם, ערבים, יהודים וכל הדברים האלה, אתם לא פועלות. בואי תתייחסי רק לעניין הזה. אני אתייחס, כמובן היו פה גיבוב של שטויות שלא ראויות לתגובה. אני אגיד דבר אחד מאוד מסוים, אנחנו ארגון אפוליטי, יש לנו ארגון שעוסק באוכלוסייה הדתית, לאומית והחרדית, אנחנו פעלנו בכנסת עם כל האוכלוסיות, ואנחנו כמובן לא ארגון שמאל. אני גאה להיות תלמידתן של נעמי חזן וזהבה גלאון הפמיניסטיות, אבל הארגון הוא ארגון הפוליטי, ואני גאה לעבוד בשנים האחרונות עם חברות כנסת גם כמו ציפי חוטובלי, כמובן לימור לבנת, אורלי לוי מהימין, שקידמו בשנים האחרונות הרבה מאוד חקיקות בנושא של הטרדות מיניות ופגיעות מיניות, ככה בהחלט מדובר בגיבוב של שטויות. מיכל רוזין, גיל רונן, תודה רבה לכם. תודה. להתראות.